אני באתי להביא לכם הרצאה שזה 10 טיפים לפיתוח large scale applications באנגולר. התוכן של ההרצאה מבוסס על style guides של טוד מוטו וג'ון פאפז. מישהו שמע עליהם? מישהו קרא את הסטייל גיידס? אוקיי, מי שכן יכול לצאת החוצה. אז אני רואי, אני מפתח אנגולר מושבע, אני עובד בחברת פולו, זה סטארט-אפ קטן, אני פרונט-אנד דיבלופר שם. התוכן של ההרצאה מבוסס על אנגולר 1.3 ומעלה. הקוד לא נבדק, סוג של פסודו קוד, תעתיקו אותו, תריצו אותו, זה כנראה יקרוס לכם. וזו מצגת קצרה, רק 10 טיפים, אז בבקשה לשמור את השאלות לסוף, כדי שזה יזרום נחמד. אז אלו הן 10 הדיברות שאני מדבר עליהן. כמובן שמדובר בהמלצות, אבל הרבה אנשים תרמו בפיתוח של ההמלצות האלה, ואני וכולם בטוחים שזה יעזור לכם לפתח את האפליקציות שלכם, ונעבור עליהן אחת עכשיו. אז הראשונה, one component per file. זה די פשוט, כל קונטרולר, כל סרוויס, כל דירקטיב שלכם, שימו בקובץ נפרד. למה זה קורה שאנחנו לא עושים את זה? אנחנו רוצים לקודד הרבה ומהר, סתם מעצבן ליצור קבצים חדשים ולהחליט על השם שלהם, להגדיר dependencies זה כאב ראש, ואנחנו עצלנים. אבל למה זה חשוב? קל לנו למצוא את הקובץ, זה שומר על השפיות של החברים בעבודה, ולמי מכאן היה קובץ directive JS עם 500 שורות? אני יודע. 5,000. אז קבצים כאלה זה לא הגיוני, אז תפצלו את הדירקטיב שלכם. וטיפ שאתם יכולים להשתמש בו זה יומן בתור ג'נרייטור של הקבצים, שורה אחת בקומנד ליין, והוא שם לכם את הקובץ עם הטמפלייט בתוך התיקייה, מאוד נוח. הטיפ השני, סידור מודולים ותיקיות. למה אני מתכוון? יש לנו כאן פרויקט ראשון בסיסי, ככה אנגולר המליצו בעבר, הקבוצה שם, כל פרויקט מתחיל עם תיקיית קונטרולר, תיקיית דירקטיב, תיקיית סרוויסס. אנחנו מכניסים לשם קצת קבצים, יש לנו קונטרולרים, דירקטיבים, סרוויסים, כל דבר שאנחנו צריכים באפליקציה. ואז אנחנו מוסיפים עוד קצת קבצים, ואנחנו מוסיפים עוד יותר קבצים. עכשיו, למי היה הפרויקט שהגיע למצב כזה? כן. אז איך אנחנו יכולים לפתור את זה? מה מומלץ לנו? אנחנו צריכים לסדר את הקבצים שלנו בתיקיות לפי פונקציונליות. כלומר, אם יש לנו אייטם במערכת, אנחנו צריכים תיקיית אייטם, ובתוכה אנחנו שמים את כל הקוד הרלוונטי. אם יש לנו קונטרולרים, דירקטיבים, סרוויסים, כולם צריכים להיות תחת אותה תיקייה. בנוסף, אנחנו נייצר מודול ספציפי לאותה פונקציונליות, שכאן זה יהיה אייטם מודול. עכשיו, חשוב לשמור שהמודולים שלנו יהיו קטנים וממוקדים. ולמה אנחנו עושים את זה? פלגינביליטי. כשכל האפליקציה שלנו מחולקת למודולים ותיקיות, קל לנו מאוד להסיר פונקציונליות ולהכניס מודולים נוספים למערכת. טסטים וריוזביליטי, שוב, כשהכל מופרד, הרבה יותר קל לנו להריץ את היוניט טסטים ולבדוק שהכל עובד. וזה עוזר לנו עם dependencies. עכשיו, מה אנחנו עושים עם dependencies? מודולים הם dependencies. מה הכוונה? כל מודול עושה require לקבצים של עצמו, מודולים עושים require אחד לשני, ומודול מרכזי עושה require לכל שאר המודולים הראשיים במערכת. איך אנחנו עושים את זה? כאן אני מראה דוגמה, אני משתמש בדוגמה הזאת בספרוקט, שזה ג'ם לרובי, אתם יכולים להשתמש בכל ספריית requireים אהובה עליכם, כמו require.js. אז במערכת שלי יש מודלים, ובשביל המודלים אני יוצר מודול, מודל, שם קצת מעצבן. אז המודול של המודלים עושה require לתיקייה, שבה יש את כל הקבצים הרלוונטיים, אם זה קונטרולרים, סרוויסים, דירקטיבים, שהם קשורים למודלים. בנוסף, יש לי את אותו עמוד של האייטם. האייטם במערכת שלי פותח מודל. אז מה אני עושה? אני עושה require למודול של המודלים. אני עושה את זה גם מבחינת הקובץ עצמו, וגם require dependency של Angular. בנוסף לזה, אני גם עושה require לקבצים של האייטם, קונטרולרים, סרוויסים, דירקטיבים, שקשורים לעמוד הזה. ולבסוף יש לי את המודול הראשי, שזה יהיה up מודול או כל שם אחר, שהוא עושה require למודול של האייטם, שעושה require למודול של המודולים, וככה נוצרת לנו שרשרת של dependencies שמאוד נוח לנו לנהל אותה. ולמה אנחנו יוצרים את הrequireים האלה? ככה כל מודול מגיע בדיוק עם כל הקוד שהוא צריך, אפשר להריץ אותו בקלות, כל מודול יכול לרוץ ולהיבדק בצורה עצמאית, ואפשר להוסיף או להסיר פונקציונליות מהמערכת. לדוגמה, אם יש לנו כמה נקודות גישה למערכת שיש בהן פונקציונליות מוחסרת או תוספת של פונקציונליות, אז זה מאוד קל עם המודולים האלה.
הטיפ הבא, קונטרולר אז, או איך שאני אוהב לקרוא לזה, מוטו של הסקופ. לא נוגעים יותר בסקופ, לא משתמשים יותר במילה הזאת. במקום זה, בתוך הקונטרולרים, אנחנו מנצלים את this. איך אנחנו עושים את זה? במקום לכתוב scope.save או scope.delete, אנחנו רושמים this.save ו-this.delete. ואיך אנחנו עושים את זה בתוך הטמפלייטים שלנו? אז אני מכריז על הקונטרולר, ng-controller, item-controller. ופה אני מוסיף as item, שזה ה-alias שאני נותן לקונטרולר. ובאמצעות dot notation אני יכול לגשת לאותם מסדות שפעם הכרזתי על הסקופ, אבל עכשיו אני מכריז אותם תחת this. אז אני עושה item.save, ואפשר לראות שבשורה 10, למרות שאני נמצא כאן בתוך סקופ חדש לחלוטין, אני עדיין יכול לגשת לשדות מהקונטרולר הקודם שלי. ולמה זה טוב לנו? Native JavaScript. כולנו עבדנו עם Native JavaScript לפני Angular, זה הרבה יותר נוח, scope זה מילה קצת מבלבלת, this זה הרבה יותר ברור. זו גישה ישירה לשדות במקום גישה מעורפלת, אנחנו יודעים בדיוק לאיזה קונטרולר אנחנו ניגשים, וזה מונע מאיתנו שימוש בפארנט, כמו שהראיתי בדוגמה, אם יש לנו scope חדש, אנחנו לא צריכים לעשות דולר פארנט נקודה משהו, ואז שוב הכל מבולגן. הטיפ הבא, הפרדת לוגיקה. דום זה רק לדירקטיבים. אם יש לכם קונטרולר שאתם שמים בתוך הדום, זה לא טוב. אנחנו חייבים להוציא אותו החוצה, אסור שיהיה נגיעה בדום בתוך הקונטרולרים. והקונטרולרים עצמם, בתוכם אנחנו שמים לוגיקה שקשורה להצגת המידע. למעלה אנחנו רואים שאני שולף את המידע מפקודת HTTP לסרבר. הקונטרולר לא צריך לדעת איך אנחנו שולפים את המידע. הקונטרולר רק צריך לקבל אותו. זו אחריות של סרוויס, כמו שרואים בדוגמה למטה. עכשיו, סרוויסים, הסרוויסים הם מיועדים לכל הלוגיקה המשותפת. כל מה שלא קשור לביו צריך להוציא לשם. בין אם זה שליפת מידע, ניהול מצבים, תקשורת בין קונטרולרים, כל זה זה עבודה של סרוויסים. ולמה אנחנו עושים את זה? דום ביוניט טסטים. אם יצא לכם לעבוד עם יוניט טסטים, ברגע שאתם נוגעים בקונטרולר שלכם בתוך הדום, היוניט טסט נשבר כי פשוט הטמפליט לא קיים לו בנקודה הזאת. אנחנו יכולים יש לנו כאן ריוזביליטי, אם אנחנו מפצלים דירקטיבים וסרוויסים כמו שצריך, אנחנו יכולים להשתמש בהם בנקודות נוספות במערכת. הקוד שלנו יותר מסודר, אין בלגן, אין לנו קונטרולר ענקי שהוא גם עושה שליפה מהסרבר וגם נוגע בדום, ואין לנו ספגטי קוד כזה. הטיפ הבא, אחריות בודדת. מה הכוונה? לכל סרוויס צריכה להיות אחריות אחת. סרוויס הוא לא פח זבל שלכם שאתם יכולים לזרוק עליו כל דבר שאתם לא יודעים איפה לשים. סרוויסים הם פונקציונליים למטרה אחת, או שליפת מידע, או ניהול סטייט, או העלאת קבצים. אם הסרוויס המקורי שלכם גדל מעבר לדרישה, צריך לפצל אותו לסרוויסים נוספים. ולמה אנחנו עושים את זה? כמו קודם, זה מוטיב שתראו הרבה במהלך הטיפים האלה. זה עוזר בריוזביליות של הסרוויס, הרבה יותר נוח לעבוד עם כמה סרוויסים שונים במקום איזה ג'נרל סרוויס אחד גדול. יותר קל לקרוא את הקוד אם יש לנו upload service או state service, זה הרבה יותר ברור מ-general service. ושוב, הקוד שלנו הרבה יותר מאורגן ככה. הטיפ הבא, one-time binding. מישהו יצא לו לעבוד עם one-time binding? מעולה. איך binding באנגולר עובד? כל פעם שאנחנו שמים שדה על הטמפלייט, אנגולר יוצר watch נוסף במערכת. ומה ש-one-time binding עושה, זה כשעושים bind לשדה הזה בטמפלייט שלנו, הוא מאזין לשינוי פעם אחת ומפסיק. מתי אנחנו צריכים לעשות את זה? ברגע שיש לנו ערך מסוים בטמפלייט, שהוא לא משתנה בכל ה-life cycle של ה-view. בדוגמה הזאת יש לי item.name, וכל עוד ה-view קיים, item.name נשאר סטטי. עכשיו, איך אנחנו עושים את זה? עם סימון נקודתיים כפול. ברגע שאנחנו עושים את זה, item.name מתעדכם פעם אחת בלבד, ברגע שעובר מ-undefined ל-value ספציפי. עכשיו, זה משהו שאתם צריכים להשתמש בו כמה שיותר. ולמה? שיפור ביצועים למעשה. כל binding, כמו שאמרתי, זה עוד watch במערכת. One-time binding מוריד את כמות ה-watchים שאתם שמתם, ובעצם מקטין את ה-dirty checking loop של ה-digest. Resolve routes, זה נקודה שמאוד מגניבה ב-route provider. אז הנה דוגמה לקונטרולר. בעלייה, זה item controller מאותה המערכת. בעלייה של הקונטרולר הזה, מה אני עושה? אני מריץ פונקציה שמביאה מידע מסוים. ברגע שהמידע הזה מגיע, אני מצמיד אותו לאיזה משתנה שמודפס בטמפלייט. זה די בסיסי, כל קונטרולר צריך מידע. אבל יש דרך יותר טובה לנהל את זה.
route provider או state provider למי שמשתמש, הוא מאפשר לנו לשלוף מידע לפני שאנחנו בכלל מרנדרים את הטמפלייט. ואיך אנחנו עושים את זה? אנחנו יוצרים מתודה נפרדת. האחריות שלה היא שולפת את המידע באמצעות הסרוויס שלנו. עכשיו, הסרוויס מחזיר פרומיס. המתודה הזאת מחזירה פרומיס. בתוך ה-route provider, על אופשן שנקרא resolve, אנחנו יוצרים dependency של, כאן אני קורא לאייטם, אתם יכולים לתת לה איזה שם שאתם רוצים, ואנחנו מגדירים לה את הפונקציה שמחזירה את הפרומיס. עכשיו, מה קורה כשה-route מופעל? ברגע שהוא מופעל, המתודה שרשמנו מקודם של ה-resolve רצה, הפרומיס, ברגע שהוא מחזיר תשובה, רק אז ה-route provider מפעיל את הטמפלייט יחד עם הקונטרולר, והקונטרולר מקבל, injected, את המידע שקיבלנו מהפרומיס. למה אנחנו רוצים את זה? זה מייתר את הצורך בקוד סטארט-אפ של קונטרולרים. אנחנו לא צריכים פונקציית init ששולפת מידע ורק אז להתחיל לעבוד עם הקונטרולר, כי בצורה הזאת הקונטרולר כבר מגיע ממידע מראש. מונע את המצב ש-UI מרונדר לפני שיש לנו דאטה. וזה עוזר לנו עם ניהול שגיאות. עכשיו, איך אנחנו מנהלים שגיאות? אני מבקש לשמור שאלות לסוף. תודה. כל מערכת צריכה מנגנון ניהול שגיאות גלובלי. ויש לנו כמה סטים של שגיאות. השגיאות הראשונות שנטפל בהן זה שגיאות של ראוטינג. מה הכוונה? אם איזה יוזר הקיש כתובת לא נכונה, או שהוא הגיע לעמוד שפשוט אין לו את הפרמישן לראות. אז מה אנחנו עושים? יש איבנט שנקרא Route Change Error. אנחנו מאזינים לאיבנט הזה, ובנקודה שבה הוא מופעל אנחנו מבצעים בדיקה. יכול להיות שהיוזר באמת הגיע ל-URL לא נכון, או שהוא הגיע עם פרמישן לא נכון, ואז אנחנו יכולים להחליט מה לעשות, ובדוגמה הזאת אני פשוט מעביר אותו לעמוד של error. סט נוסף של שגיאות זה ניהול שגיאות שהגיעו מהסרבר. ומה אנחנו יכולים לעשות כשזה קורה? אנחנו יכולים להודיע ליוזר שמשהו נשבר, או שלא, או שאנחנו רוצים לבלוע את זה. ואיך אנחנו עושים את זה? אנחנו עושים את זה באמצעות HTTP Interceptor. עכשיו, מה זה HTTP Interceptor? זה מערך של מתודות שתופסות כל בקשה שיוצאת וחוזרת מהסרבר. כאן בדוגמה אני יוצר Interceptor על HTTP Provider, ואני משתמש ב-Response Error, שתופס כל שגיאה שחוזרת מהסרבר. בנקודה הזאת אני יכול לבדוק, האם אני רוצה לבדלוע את השגיאה, או שאני אומר ליוזר, תשמע, משהו השתבש, ככה אתה יכול לשחזר את זה. סט אחרון של שגיאות זה שגיאות שמתרחשות לנו בקליינט, שגיאות JavaScript. מה אנחנו עושים כשזה קורה? שוב, אנחנו יכולים להחליט אם אנחנו רוצים להודיע ליוזר שמשהו נשבר, ומשהו שמאוד נוח, אנחנו יכולים להגיד לסרבר, תשמע, השגיאה הזאת ב-JavaScript התרחשה, יכול להיות שזה משהו שצריך לבדוק. עכשיו, איך אנחנו עושים את זה? את זה אנחנו עושים באמצעות Decorator על Exception Handler. עכשיו, מה זה Decorator? Decorator זה מתודה של Angular שמאפשרת לנו להרחיב סרוויסים קיימים. ו-Exception Handler זה סרוויס בסיסי של Angular שמטפל בכל השגיאות שמתרחשות בקליינט. אז כאן אני יוצר Decorator על Exception Handler, וכשנוצרת Exception, בשורה 4 אני קורא לסרוויס המקורי, ובנוסף לזה אני אומר, תשמע, סרבר, משהו יתרחש בקליינט, ואחרי זה אני גם יכול לבדוק האם אני צריך להציג שגיאה ליוזר או לא. זה בעצם השגיאות של אנגולר, שיש לך לא כזה אדום. כן, בדיוק. עכשיו, למה אנחנו עושים את זה? אנחנו מטפלים שוב בשגיאות בצורה גלובלית, במקום בצורה פרטנית, זה הרבה יותר נוח, הרבה יותר קל. זו חוויית UX הרבה יותר טובה, אנחנו בעצם אומרים ליוזר, תשמע, משהו השתבש פה. ואנחנו מקבלים לוג על שגיאות JavaScript. הטיפ האחרון שאני אדבר איתכם זה לא להשתמש באיבנטים. או להשתמש בקצת איבנטים. עכשיו, זו המלצה שלי. אני בטוח שחלקכם לא יסכימו איתה, ועל זה יהיו כמה דיונים. אבל למה אני מתכוון? אני מדבר, במקום להשתמש באיבנטים, כדאי להשתמש בסרוויסים ייעודיים. לדוגמה, כאן יש לי אייטם שפותח מודל. אני רוצה לדעת מתי המודל הזה נסגר. אז אני מאזין לאיבנט, והמודל קונטרולר יורה איבנט. אבל יש צורה יותר טובה שאני מעדיף, ליצור סרוויס ייעודי בשביל המודל, שדרכו אני מעביר את המידע הזה. אז כאן אני נרשם להודעה מתי המודל נסגר, וכאן אני בעצם אומר, תשמע, המודל נסגר. עכשיו, למה עדיף לעשות את זה? ככה הקוד הרבה יותר קרי. כשיש לנו סרוויס ייעודי, אנחנו יודעים במה הוא מטפל, במקום סתם להתנהל עם איבנטים. הרבה יותר קל לדבג סרוויסים מאשר לדבג איבנטים. יש לנו קשר ישיר במקום קשר מעורפל בין מתודות. איבנטים בסקופ יכולים לעלות ולרדת ולהתאפס בכל מקום במערכת. אנחנו משתמשים כאן במתודות במקום שימוש בסטרינגים.
וזה מונע מאיבנטים לצאת מכלל שליטה. אם יצא למישהו לראות איבנט שקונטרולר תופס אותו, ואז נורא עוד איבנט מזה, ואז עוד קונטרולר מטפל בזה, מאוד קשה לעקוב אחרי הפלואו של המערכת בצורה הזאת, וכשאתם עובדים עם סרוויסים זה הרבה יותר מדויק. אז אלו היו 10 הדיברות. תודה רבה על ההקשבה. אני מאוד מאוד ממליץ לכם לקרוא את המסמכים של ג'ון פאפה ושל טוד מוטו, הם מסמכים מצוינים. וזהו, זמן לשאלות. כן. אוקיי, אז השאלה הייתה, בזמן שאנחנו מחכים שהריזולב של הראוט יסתיים, מה בעצם קורה ב-UI? היוזר יכול לעשות כל מיני דברים שישברו לנו את הפלואו של המערכת. עכשיו, בזה אתה יכול להשתמש גם באיבנטים נוספים, לבדוק מתי הראוט נטען, מתי הוא עולה, אתה יכול להשתמש בראוטים אחרים. יש דרכים לטפל בזה, זה פשוט המלצה מאוד מאוד בסיסית, משם אפשר להרחיב, יש כל מיני דרכים לטפל בזה. אבל יש דרך לעבוד עם זה. תן לי שנייה להבין עם מה שאתה מנסה להגיד, זה אולי אנחנו מעדיפים להציג את ה-UI, אבל רק להציג את הסקשן שבו אנחנו טוענים, נכון? עכשיו, כשאתה מדבר עם ראוטים, אז רוב הסיכויים זה שכל ה-UI שלך משתנה, רובו. אולי חוץ מה-navigation או משהו כזה, כמעט רובו משתנה. ואולי בנקודה הזאת קל יותר נוח להציג בצורה גלובלית, לואודר על האתר, שאז אתה טוען את המידע. לא תמיד, נכון, זו החלטה פרודקטית עיצובית. זה מה שאתה מחליט בעצם. כן, אז כשבאמת, מה ש... איך קוראים לך? איך? דימיטרי. מה שדימיטרי אמר, זה כשיש לנו כל מיני סקשנים נפרדים ב-UI, כל מיני נביגציות או דאטה גרידים שניתנים, אז לאו דווקא אנחנו רוצים להפסיק ליוזר את ה-UI, להחליף לו אותו לחלוטין באיזה לואודר, ולהציג לו את הכל מיידית. נכון, זה לא משהו שמתאים לכל המקרים, אבל אם יש לכם איזה קונטרולר ראשי, עמוד ראשי, שחייב מידע לפני שהוא עולה, והוא לא מחולק לתתי חלקים, אז זו צורה הרבה יותר נכונה לעבוד איתה, כי שוב, הקונטרולר מקבל את המידע מראש. שאלות נוספות? כן. כן, אני... השאלה הייתה, כשמשתמשים בקונטרולר אז, האם אני יכול לגשת לאותם השדות, כשנמצאים בתוך תתי סקופים? על הקונטרולר אני מכריז למעלה, item controller as item. עכשיו בשורה 10 אני כבר נמצא תחת סקופ אחר לחלוטין, שהכרזתי בתוך item model controller as model. אבל בגלל שאני משתמש ב-as syntax, אני יכול לגשת ספציפית לשדות שאני רוצה תחת סקופ אחר לחלוטין, תחת קונטרולר אחר למעשה. השאלה הייתה גם אם אתה בתוך טמפלייט של דירקטיב. אז לא, כשאתה בתוך טמפלייט של דירקטיב, אתה לא יכול לגשת לזה. כי תלוי, אם אתה מגדיר את, סליחה, כן, אם אתה מגדיר את הדירקטיב בתור סקופ חדש, אז אתה, זה יוצר, יכול להיות שתוכל לגשת לזה, זה תלוי איך אתה בונה את ה-UI שלך, אבל זה לא יהיה נכון כי אתה בונה קפלינג בין הדירקטיב לבין הטמפלייט שבו הוא נמצא. אז יותר נכון יהיה להעביר את המידע הזה דרך האינטרפייס שאתה מגדיר לדירקטיב שלך, דרך הסקופ שאתה מגדיר לדירקטיב. שאלה נוספת? כן. כן, הסיפור ביקשה שאני ארחיב קצת על הנושא של ה-item controller, למה זה יותר טוב. אז מה שאנחנו רואים כאן, שוב, אנחנו מתנהלים כאן במקום עם עבודה של scope, עבודה של this, שזה משהו שהוא הרבה יותר native ב-JavaScript, זה לא המצאה של Angular, שאגב ב-Angular 2 כבר לא קיים יותר. אנחנו עובדים כאן עם this, שזה פונקציות כלליות, הם דווקא, זה יכול להיות אובייקט שהוא לאו דווקא Angular controller, זה פשוט אובייקט. ואנחנו משתמשים עם this, וזה לאו דווקא משהו שקשור לאנגולר. עכשיו, כשאנחנו מגיעים עם הטמפלייט, אז
בנוסף ליתרון שאנחנו רואים בדיוק לאיזה סקופ אנחנו ניגשים כשאנחנו נוגעים בשדה שלנו, אז גם את יכולה לגשת לשדות שנמצאים בתוך סקופים, בתוך תתי סקופים, ולגשת ספציפית לשדה. כמו שרואים, אייטם נקודה דילית שייך לאייטם קונטרולר מלמעלה, למרות שעטפתי אותו בסקופ חדש. אז זה משהו שהוא הרבה יותר נוח במקום להשתמש בדולר פארנט או לקוות שפשוט זה קיים שם בגלל שיש ירושה של סקופ. שאלה נוספת? כן. כן, אז המלצה 11, מה שדמיטרי אמר, זה להשתמש בטייפסקריפט. שוב, אני ביססתי את זה על הסטייל גיידס של טוד מוטו וג'ון פאפה, זה לאו דווקא חלק מהעבודה של הסטייל גיידס, אולי זה משהו שיותר כדאי לעבוד איתו עם אנגולר 2, או בכלל טיפ לפיתוח, זה לאו דווקא קשור לאנגולר. סליחה? ng-bind לדירקטיב, זה עוד, כן, זה עוד אחד מההמלצות שיש בתוך הסטייל גייד, זה ספציפי באמת, ng-bind לדירקטיב, זה חלק מההמלצות שיש בסטייל גייד. שוב, אני מאוד ממליץ לכם לקרוא את הסטייל גייד, הם מאוד מפורטים ומאוד איכותיים. תודה רבה.